קצין אומר משהו על המחזור שצריך להשתחרר, תגיד כמה מילים. א', במשך המון זמן, אז נדבר עוד איזה חודשיים, כמה זה יוצא? לא לדבר על החופשה, לדבר על המחזור. האמת שהמחזור הזה, מחזור מצוין. גם במחלקת נשק, גם במכונה. שים אותה בארון, תביא לי... אביה. יש פה את דיוויד, אורון, כפיר. תרימו ידיים אלה שצריכים להשתחרר. מרטין, צריך גם להשתחרר. חייבים במינם, והנקודת שיא, המקום ראשון בביקורת מטה שהם יוציאו לפני שהם ישתחררו. זה ממש ייתן להם את החופשת שחרור. אם לא, לא. האמת שגם בלי זה הם לא מקבלים. מחלקת נשק, אתם חושבים שאתם מספר אחד בשייטת? אנחנו יודעים לא צריך לחשוב את זה. ברור. זהו, נו. אם יהיה פזמניק אחר כך, אין אני. נכון? מחלקה של העושים. שטרית, לא אמרת כלום בקלטת הזאת. אתה מצד תורן שטרית. מה שיצא מצד תורן הופך להיות אוהד תורן. אוהד תורן כל משחקים עכשיו קבוע. שטרית, מה עשה לך את השנה? איזה שקרן שהגעת לזה ל-48 שניות. גילי, גם אתה יכול להגיד משהו, אתה גם מסגל הפיקוד. נו, תגיד. אני הצטרפתי למחלקת נשק החודש, ומחלקה עם פאסון, הכי פאסון בכל הספינה הזאת. אתה מכיר את המחזור מי שצריך להשתחרר? אני גם המחזור המסיים בעוד 4 שנים כנראה. הוא הולך לשם איתי. נו, זהו. אבל אמרתי, לא, אין לי מה להגיד יותר. קאט. קאט.